לכולכם. אנחנו יודעים את אשר אמר לנו דוד המלך ברוח קודשו ובנבואה בספר תהילים, הפסוק המפורסם בפרק כ"ד, פסוק ו', שאומר, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית השם לאורך ימים. מדוע מבקש שטוב וחסד ירדפו אותו? לא חסר לנו צרות? והתשובה היא שבוודאי שהאדם רודפים אחריו העבירות שלו, וצרות רבות בעולם הזה מבית ובחוץ, ועין הרע ולשון הרע ומי יודע מה עוד. ולכן דוד המלך מתכוון כך, במקום שרדפו אותי נצרות ויסורים רעים ומכוערים, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שמה שישלח לי שרדוף אחריה במקום, דברים שיזכו אותי ויזכחו אותי ויעלו ויגרמו להתעלות הרוחנית שלי, במקום שרדפו אותי הצרות, שרדפו אותי רק עמל התורה ועשיית חסדים ומצוות. וחסד זה חסד שעושה עם הבריות, וחלק מזה זה התפילה. כאשר אדם רודף ורודפים אחריו האיסורים, אנחנו מפללים שירדפו אותנו עמל התורה ועשיית חסדים ומצוות במקום האיסורים. ראו עינינו וישמח ליבנו, השתא בעגלא ובזמן קריב.